כל עזה וכל ילד בעזה צריך למות מרעב. בושה וחרפה שבכלל במדינה שלנו מדברים על ילדים רעבים בעזה. בושה וחרפה שאנשים בחודשים בודדים שכחו מה עברנו פה בשביעי לעשירי. כל עזה וכל ילד בעזה צריך למות מרעב. כי מה שעושים עכשיו העזתים לחטופים, הם מרעיבים אותם ומתעללים בהם. ואל תשכחו שאלה שנמצאים בעזה וחונקים ומרעיבים את החטופים, הם פעם היו ילדים. בעזה הם בלתי מעורבים. אני לא מרחם על מי שלא רחם על הילדים שלנו. אני לא מרחם על מי שבעוד כמה שנים יגדל ולא ירחם עלינו. אין בי טיפת חמלה על מי ששפך דם של יהודים שלא עשו לו רע. רק מטומטם ערב רב, שונא ישראל, מרחם על המחבלים הבאים, למרות שהיום הם קטנים, והלוואי רעבים. מי ייתן ימותו מרעב. ולמי שיש בעיה מה שאמרתי, זה בעיה שלו. לא על ילדים שמחרים ומחבלים.